ושלום לאילנה ברנד. נראה אותך ירדן, אומרת את זה ממש מהר עכשיו. שלום לאילנה ברנד. שלום אילנה ברנד, מטורית חדשות ברשת 13, בוקר טוב. לא נוכל לסיים שידור כזה בלי שיחה איתך. שמענו דברים נפלאים פה, וזה באמת עשה לכולנו הרגשה נהדרת. ואני רוצה רגע להתייחס לעובדה שהיום זה יום תשעה באב, שאין יהודי בארץ ובעולם, שאין לו איזושהי תגובה על היום הזה. חלקם ממש עושים את כל ההוראות והמצוות, אתם יודעים, אסור זה ואסור זה, ולא מסער ולא מסער, אתם מכירים, וגם הקהל שלנו מכיר את זה. אבל אני רוצה רגע לדבר על העובדה שבית המקדש חרב, הוא היה מוסד גשמי, זה היה בניין, הלו הקדוש ברוך הוא אמר במלאכים א' לשלמה, שם אני עושה פרפרזה כי אני לא יודעת לצטט ככה, זה הבניין שאני אתן לך ואני אשכון בו עיניי, ליבי וכולי. היו שנים שהיינו צריכים דברים מאוד מוחשיים, ואז בא נבוכדנצר מבבל והחריב לנו, כן, 586 לפני הספירה. 70 לספירה, שוב, הגיע טיטוס, המצביא הגדול הרומי, החריב. אבל אנחנו, יש לנו גם בית מקדש פנימי. אנחנו היהודים, כל היהודים, יש לנו גם בית מקדש פנימי. מה הוא? הוא בעצם המוסר שלנו והערכים שלנו. ואת זה אף אחד לא יכול להחריב, את זה אף אחד לא יכול לקחת. זה שלנו. ואנחנו חיים בתקופה שהדברים הם הרבה יותר אלקטרונים, רוחניים, רגשיים, הרבה פחות מוחשים, כי הכל יושב על התשתיות האלקטרוניות האלה. מהכסף ועד המידע. מהכסף עד המידע, דרך מזג האוויר ועד הטיולים בעולם, וכל דבר שכל אחד מאיתנו אוהב. לכן המקדש הפנימי הזה, שצריך להיות לכל אחד ואחד מאיתנו, ואסור לנו לוותר עליו, ואסור לנו לחשוב שיכול להגיע מישהו ולהרוס לנו את זה. לא משנה כמה פחד רץ סביבנו כרגע. יש המון פחד, ואנשים מדביקים אחד את השני בפחד הזה, כי הם מקשיבים, מתקשרים, כן. שומעים דברים, יש כל מיני חדשות. לא, אנחנו צריכים לעמוד איתן עם המקדש הפנימי של כל אחד ואחד מאיתנו. לזכור מי אנחנו, לזכור מה מוסרי לנו ומה לא מוסרי לנו. לזכור שאנחנו אנשים של ערכים יוצאי דופן. וכן, והצבא שלנו ערכי ביותר, וכל הדברים שגדלנו עליהם הם אמת. אף אחד לא יכול לספר לנו אחרת או לגרש אותנו מפה. אני מצדיע לך. מדהים. אתה מצדיע. אני מצדיע לחלוטין. דבר תורה. אין סיכום יותר טוב מזה. אנחנו פה לעולם. הדבר הזה שגירשו אותנו מפה פעמיים. תגיד את זה לנסראללה ולכולם, שיבינו את זה. נסראללה שומע אותי, ועובדה שהוא לא זז. נכון. עובדה שהוא לא זז. הוא עדיין בבונקר. ויש לי חבר טוב שקוראים לו ג'ו ביידן, ועומדת פה צוללת גרעינית כבר מאוד קרוב. אז אני אפילו לא רוצה לדבר על הדברים הגשמיים. כרגע העוצמות שלנו זה דבר הטוב, זה אהבה אחד לשני, זה אהבת חינם לאנשים שאנחנו לא מכירים, זה העזרה למי שאפשר, בזה אנחנו צריכים להתמיד. זה מה שהיה לי להגיד לכם היום. מדהים, מדהים. אי אפשר כל המרבה הרי הוא גורע. ואז אתם אומרים שתנו תוכנית אחדות, שאתם מסיימים את ה... לא, אנחנו אומרים שאנחנו תוכנית אחדות. אני שומע אותך פה עם צמרמורת, אין סיכום יותר גדול מזה, וזה, אני אומר, זה המסר לעם ישראל עכשיו, ולכל האויבים שלנו, אתם לא יכולים עלינו, אתם לא יכולים. לא, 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 זה ברור אותי. נכון. אולי הבטחתי לך שאני לא אקשנה הייתם למקדש פרטי. מה זה אומר? אם יש לי מקדש פרטי שלי, אז מה זה אומר על האחדות? זה אומר המחשבות שלי שאני שומרת עליהם, שאני נאמנה עליהם, ושאני חולקת אותם עם ירדן, עם המחשבות העמוקות הפנימיות שלה יש לפעמים. איתך, שאנחנו עשינו את זה כבר, עם הנערה הצעירה פה שעולה לכיתה י', שיהיה בשעה טובה. 8 ימים שעשיתם את המחנה הזה. שרה. אני לא רוצה להגזים, אבל אני אומרת, אלה הפעולות הנכונות. עוד ועוד מזה. יפה. זהו. יפה. אמן.